זה ממש עוד מעט, אבל קודם איתי על הבר, דוקטור אתי לוצאטו, לילה טוב. לילה טוב, ביי. והפעם בפינת האקסיט, אלוקס. אלוקס היא חברה שפיתחה דרך מיוחדת לזהות מחלות גנטיות נדירות במיוחד. היא הוקמה בשנת 2013 על ידי אנשי אקדמיה, כיום יושבת בהרצליה. היא גייסה עד כה 8.5 מיליון דולר ובעלת 4 פטנטים. יפה? הנה עוד דוגמה של חברה מצליחה, שכאן אני רוצה לשים את הדגש בחיבור של בין אקדמיה לבין תעשיית הייטק, בעיקר במדעי החיים זה בא לידי ביטוי, שהאקדמיה פה תופסת חלק מאוד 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 חשוב במשחק ובסיפור הזה של ההצלחה. מיד נגיע לזה, רק נבין, זה חברת תרופות בעצם? זו חברה שבעצם באה לטפל במוטציות גנטיות ולתת פתרון מאוד ספציפי למחלות שיש בהן מוטציות גנטיות מסוימות. והם עושים את זה שוב באמצעות פתרון די מתוחכם של מציאת מולקולות שהן אמורות לטפל בעולם של ריבוזומים, חלבונים, עולם קצת מורכב. זה באמת מתחבר לאקדמיה, זה באמת מתחבר. אין ספק שהמחקר הרציני מתבצע באקדמיה, משם הוא מגיע. גם האנשים ברמות האלה לרוב הם או אנשי אקדמיה או סטודנטים שסיימו PhD, שלמדו דוקטורט וחלק מעבודת המחקר שלהם שלוקחת שנים היא בתחום הזה, והם באים עם הידע והרמה הגבוהה של האקדמיה בישראל. עכשיו, זה לא פעם ראשונה בעצם שיש חיבור בין הייטק לאקדמיה, אין נכון? אין ספק, אני חושבת שיש דוגמאות, אולי המוכרת ביותר זה דוגמה של טבע עם הקופקסון, של מחקר שהתחיל במכון ויצמן וזכה להצלחה מאוד גדולה בתחום של התרופות, וכמובן שטבע נהנתה מפירות המחקר הזה במשך הרבה מאוד שנים, עד היום. אז אני חושבת שאין ספק שהחיבור בין אקדמיה לתעשייה הוא סיפור מאוד מוצלח, אבל זה קיים רק בארץ או בכל העולם? זה, אני חושבת, א', זה קיים בעולם, אבל כמו שבהרבה מקרים אני אומרת, החיסרון של ישראל הופך ליתרון הכי גדול שלה, של מדינה מאוד קטנה. ובמדינה מאוד קטנה, אקדמיה שהיא כל כך דומיננטית, כל כך גדולה, וברמות מאוד גבוהות, יש לה אימפקט מאוד חזק לתעשייה של תעשיית מדעי החיים או תעשיית ההייטק בכלל. מה צפוי לנו בעתיד הקשר הזה בין אקדמיה להייטק יתחזק? אני חושבת שיש סינרגיה מובהקת, וברגע שכולם מרוויחים, אז הדבר הזה עובד. אין ספק גם האקדמיה מרוויחה מכיוון שיש לה הצלחה, גם מגיע כסף לשם שמממן את המחקרים, שזה גורם אגב מאוד חשוב. התעשייה מצליחה כי היא כותפת מזה פירות, וגם מזה יש הרבה מאוד הכנסות. אז אין ספק שזה ווין ווין, שזו הנוסחה שבעצם צריך לשאוף אליה, שכל אחד שלוקח חלק בה ייהנה מהפירות של ההצלחה. אגב, גם אנחנו בתור קהל פוטנציאלי, שיהיה תרופות חדשות. בסופו של יום, איכות החיים ותוחלת החיים, אנחנו רואים שהיא עולה, ואגב, בישראל היא בין המדינות שתוחלת החיים בה היא בין הגבוהות בעולם. אז גם איכות החיים וגם תוחלת החיים, אלה הפירות באמת של התעשייה הזאת. אז שרק נרוויח, תודה איתי. אנחנו מרוויחים בגדול.